היום. עתה. היה. או. ויהי. יחיה או והיה. זה צור. צור. משה היכה את הצור. ויחיו בני ישראל במדבר. ואין מים לעם. ויאמרו אל משה, תנו לנו מים ונשתה. למה זה העליתנו ממצרים? ויצעק משה אל יהוה לאמור, מה אעשה לעם הזה? ויאמר יהוה אל משה, עבור לפני העם, וקח איתך מזקני ישראל, ומתך אשר הכית בו את היאור, קח בידך, והלכת. הנני עומד לפניך שם, על הצור, בחורב. והכית בצור. ויצאו ממנו מים. ושתה העם. ויעש כן משה לעיני זקני ישראל. הנער בוכה. וישק אותו אביו. מה עשה? השקה את בנו. השקה את בנו. נתן לו מים או חלב. השקה אותו. זה פועל הפעיל. הישקה. קטל, הישקה. ויקטול, וישק. יקטול, ישקה. בינוני, משקה. ויומר עבד אברהם אל רבקה, השקינינה מעט מים מקדך. ותורד קדה מעליה, ותאמר, שתה אדוני, וגם גמליך אשקה. ותשק רבקה את עבד אברהם ואת גמליו. סיסרה באוהל יעל. וסיסרה נס ברגליו. אל אוהל יעל אשת חבר הקיני. ותצא יעל לקראת סיסרה, ותאמר אליו, בוא אדוני, אל תירא. ויבוא האוהלה, ויאמר אליה, השקינינה מעט מים. ותיקח נוד חלב. ותשקהו. משה ראה את יהוה, יהוה. נראה אל משה.
זה פועל נפעל. נראה. וירא. וירא יהוה באוהל בעמוד ענן. ויעמוד עמוד הענן על פתח האוהל. העם ראה את יהוה. יהוה נראה אל העם. במה נראה עליהם? בעמוד ענן. ואיפה עמוד הענן? פתח האוהל. פתח אוהל מועד. פתח האוהל הענן עומד. ויבוא משה אל הר האלוהים. וירא מלאך יהוה אליו באש. ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. מלאך יהוה נראה אל אשת מנוח. ויהי איש אחד מצורעה, ממשפחת הדני, ושמו מנוח. ואשתו, עקרה ולא ילדה. אשת מנוח, עקרה. מי עוד עקרה? שרה הייתה עקרה, כי לא ילדה לאברהם, והיא בת 90 שנה. גם רחל הייתה עקרה, גם חנה הייתה עקרה. ויזכור יהוה את הנשים האלה וייתן להן בנים. ויהי איש אחד מצורעה, ממשפחת הדני, ושמו מנוח. ואשתו עקרה ולא ילדה. וירא מלאך יהוה אל האישה, ויאמר אליה, הננה את עקרה. ולא ילד, והרית, וילד בן. ועתה, אל תשתי יין, ואל תאכלי כל טמא. כי הנך הרה, ויולד בן, ומורה לא יעלה על ראשו. כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן. ותבוא האישה ותאמר לאישה לאמור, איש האלוהים בא אליי, ומראהו כמראה מלאך האלוהים. ולא שאלתיהו אי מזהו, ואת שמו לא הגיד לי. ויאמר לי, הנך הרה ויולד בן, ועתה אל תשתי יין ואל תאכלי כל טמא, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. ויאמר מנוח אל יהוה, בי אדוני, איש האלוהים, אשר שלחת,
יבוא נעוד אלינו ויגד לנו מה נעשה לנער. וישמע האלוהים בכל מנוח. ויבוא מלאך האלוהים עוד אל האישה, והיא יושבת בשדה, ומנוח אישה אין עימה. ותרוץ האישה ותגד לאישה, ותאמר אליו, הנה נראה אלי האיש אשר בא ויום אלי. ויקום וילך מנוח אחרי אשתו. ויבוא אל האיש ויאמר לו, האתה האיש אשר דיברת אל האישה? ויאמר, אני. ויאמר מנוח אל המלאך, נעשה לפניך גדי עזים. ויאמר מלאך יהוה אל מנוח, לא אוכל בלחמך, ואם תעשה עולה, ליהוה תעלה אותה. כי לא ידע מנוח, כי מלאך יהוה הוא. ויאמר מנוח אל מלאך יהוה, מי שמך? ויאמר לו מלאך יהוה, למה זה תשאל לשמי? ויקח מנוח את גדי העיזים ואת המנחה, ויעל על הצור ליהוה. ומנוח ואשתו רואים, ויעל האש מעל המזבח השמיימה. ויעל מלאך יהוה באש המזבח, ומנוח ואשתו רואים, ויפלו על פניהם ארצה. ולא נראה עוד מלאך יהוה אל מנוח ואל אשתו. אז ידע מנוח כי מלאך יהוה הוא. ויאמר מנוח אל אשתו, מות נמות, כי אלוהים ראינו. ותאמר לו אשתו, לא נמות, הלא לקח יהוה מידינו עולה ומנחה? הלא הגיד לנו את כל הדברים האלה? ותלד האישה הבן, ותקרא את שמו, שמשון. ויגדל הנער, ויברכהו יהוה. שאלות. אברהם, מי נראה אל אשת מנוח? אברהם? אברהם, אייקה? הנני. הנך. מה שאלת? מי נראה אל אשת מנוח? מלאך יהוה נראה אליה. טוב. היו ילדים למנוח ולאשתו? לא היו להם ילדים. למה? כי האישה עקרה ולא ילדה ילדים. טוב, היא עקרה. נראה אליה מלאך האלוהים, ומה הגיד לה? הגיד לה כי תלד בן וכי הנער יהיה נזיר אלוהים מן הבטן. טוב,
כמה פעמים נראה אליה המלאך? הרק פעם אחת? פעמיים. הפעם הראשונה נראה אל האישה לבדה, והפעם השנית נראה אליה וגם אל מנוח. טוב מאוד. למה דיבר מנוח למור, מות נמות, כי אלוהים ראינו? לא ידעתי. ומה קראה האישה את שם הילד אשר ילדה? שמשון, האיש החזק. טוב, שמשון שמו. שלום!